ניתן להם את התרגילים שהם ביקשו, אבל לפני שאנחנו מתחילים, מי מתחיל ראשון? אנחנו נעשה את זה מעץ בפאלי, ספורט זה ספורט. עץ! פאלי! עץ! אתם אלה שמחליטים, אתם רוצים להיות ראשונים או שניים? ראשונים! אז, אתם ביקשתם לעשות את התרגיל טאגים בסיפור, אני מבקש מהקהל מקום. אבל לפני כן שאני מבקש, זו הבקשה הראשונה שלכם, שלי אליכם, אני רוצה להגיד לכם, קהל נכבד, אני אבקש מכם כל מיני דברים מוזרים במהלך כל הערב הזה, וכל פעם שאני אפגש באיזשהו רעיון מקורי, או סתם מישהו שבא לי עליו, אני אתן לו צ'ייסר של בר הגאולה, או קופון לפרנק נקניקיה עם כבוד. אז כבר, תנו לי בבקשה מקום. איזה יצירתיים פתאום נהייתם. היא אמרה בית שימוש, רק בגלל שעדיין כבר לא משתמשים במילה הזו, תנו לה צ'ייסר של בר הגאולה. אז אנחנו נמצאים בבית שימוש, בבקשה. סליחה? יש כאן מישהו? נורית? עמוס? נורית? עמוס? כמה שנים? וואו, 7. ואז פגשת את נורית? 7 שנים, בן אדם! 7 שנים! היא הורידה 30 קילו! בואנה! ביבי! עמוס? איש, נורית, אני חייב להגיד שאני מפקד שלך בצבא ואתה עכשיו מודל. כן, המפקדת! עמוס? אפשר כל כך לעשות את הדברים למה לא? אני דרוכה! כמו הנשם שלי. אני רואה, המפקדת. תגידי, אני יכול להציע לך משהו? בונה, מאז שהיא עשתה את הדבר הזה? וואו! ואז נכנסנו לאוהל, ואז היא נכנסה להיריון, ואז עזבתי אותה, ואז היא... בונה, השארת אותה מפורקת! לגמרי. ובשירותים, גם. השארת אותי מפורקת. בשירותים, בן אדם! הייתי בתקופה מאוד מבולבלת, זה מיד אחרי שהתחלתי ללמוד בלט. הוא לא התכוון, הוא שלח אותי פה כדי לנסות לעשות פיוס לבבות. אני לא עושה פיוס לבבות עם אף אחד. ליאורה? כן, נורית. יש לי רעיון. כן. אנחנו נעשה לו פיוס לבבות, שכזה. הוא החבר הכי טוב שלי. כך שמח שהסכמת לצאת איתי. תודה, אפשר את כוס היין הזאת בבקשה? בוודאי. ואז תשימי לו את הרעל בכוס היין? ברור שאני אשים את היא הסכימה לצאת איתי. אני לא מתרגש, קניתי גם את היין הזה. בציר 88. שם את היין שלך.